שלום לך דוקטור נעמה אושרי, יקירתי. שלום שלום מירי, מה שלומך? הכל דבש, הכל טוב, במיוחד שאני חוזה בזיו פנייך כרגיל. כבר נהיה טוב. השבוע שעבר אנחנו התחלנו לעסוק במשהו שנעסוק באולי כמה מפגשים בכל מיני פרובוקציות זן. מספר נפלא של יעקב רז, מורך ורבך בין השאר, אם אני זוכר, שכנראה לא סתם שם משפחתו רז סוד, כי הפרובוקציות הזניות שלו בספר הזה, שיחות מטורפות, הן בעצם מין מכתמי זן, כמו שאת הגדרת אותם פעם שעברה, שבעצם באים לתת לנו כקוראים איזושהי מודעות, למקום של המודעות והתודעה שלנו כשהיא צופה בעולם, כלומר שהיא באה לתת לנו, כל מילה שאני אומר תקני אותי אם אני טועה, שבמקום להבדיל מההתבוננות המערבית בעולם שעוסקת בעולם ובמה שיש בתוכו ובניסיון להבין את פישו, אז הפרובוקציות הזן האלה, בפרובוקציות זה מילה שיעקב רז משתמש בה, באות לעורר בנו את המודעות למודעות שלנו, לעורר בנו מודעות למודעות ולאופן שבו אנחנו מסתכלים בעולם, כשהעולם כשעצמו פחות מעניין לצורך העניין, אלא ההבנה של המקום שלנו בעולם, ובמפגש הקודם שלנו אנחנו באמת דיברנו על איזה דיאלוג בין נזיר למורה שלו, שהוא בא אליו אחרי שהוא למד, וכך לפחות הוא חשב שהוא למד את כל מה שאפשר לדעת על נפלאות העולם והידיעה, ואז המורה שלו הראה לו שאם הוא לא זוכר איפה הוא הניח את מקל הנדודים שלו, אז כנראה הוא לא למד שום דבר, כי כל הידיעות שהוא למד לא שוות כלום אם הוא לא נוכח באותו רגע ויודע איפה מקל הנדודים שלו נמצא. אז זה ממש סיכום או חזרה יפה שאתה אומר, אני רק אוסיף עוד איזשהו פרט בהקשר כמו קונטקסט היסטורי או כללי, השיחות הללו נערכו הרבה פעמים בצורה ספונטנית, כלומר בין מורה לתלמיד בתוך מפגשים במנזרים, כן, היו ישיבות מדיטציה, היו תרגולים אחרים, והיה גם מפגש בין מורה לתלמיד, וחלקם הפכו עם הזמן לקנוניות, כלומר לשיחות שבאמת אחרי שהתלמיד בא אצל המורה, הייתה, תשובתו של המורה הייתה מעוררת בתלמיד איזושהי תובנה מאוד גדולה, ואולי זה קרה לי יותר מתלמיד מסוג אחד, וכשרבו התלמידים במנזר, היה צורך לאסוף את השיחות הללו לידי איזשהו קובץ, ויש הרבה מאוד קבצים של שיחות מהסוג הזה, אני מתייחסת בעיקר לעובדה שאמרת שזה נועד לקורא, זה לא נועד לקורא במקור, זה נועד בסופו של דבר זה התגלגל ונהיה סילבוס שכזה, או תוכנית לימודים, אבל זה בעצם כמו משהו מאוד מאוד חי, אקט מאוד מאוד פרובוקטיבי ואקטיבי ופרפורמטיבי, כלומר משהו שערה, לימים זה גם נערך והונח בקובץ אחד שאפשר היה לקרוא בו ולהלעל בו ביחד, וצריך להגיד את זה כי יש גם על זה דיונים בתוך הזן, האם בכלל את השיחות האלה יש טעם לקרוא כסיפורים טקסטואליים, או שאנחנו מאבדים את הערך החי שלהם. צריך לראות את זה כממש כמו פרפורמנס שבין מורה לתלמיד. הטקסט הזה לא נועד לקוראים, אלא הוא בסופו של דבר הגיע לידי הקוראים, מהסיבה של לאפשר להם לחוות את החוויה. אתה מבין את ההבדל? מבין לגמרי, וזה עוד פעם מזכיר לי את האסוציאציה שהייתה לי גם בשיחה הקודמת שלנו, לדיאלוגים האפלטונים. הרי גם הדיאלוגים האפלטונים היו הרבה פעמים, זה לא שהתיישבו חבר חכמים ואמרו, בואו נפתור את סוגיות ההכרה והמטאפיזיקה. זה סוקרטס היה מסתובב שם ברחוב, באגורה שם מתחת לאקרופוליס, עד היום, כשאתה מסתובב באתונה, זה מדהים תמיד להסתובב שם היום, ואתה רואה את הרחובות האלה שהוא הלך, הרגליים שלו דרכו שם, והוא התווכח עם אלקיביאדס פה, מה זה אומץ, ועם מנון מה זאת אהבה, וזה מדהים לראות את זה, אגב, באמת אפילו את הלכלוך באתונה, ואת העליבות של העיר הזאת היום, שהיא
תחתית שרשרת המזון של ה-OECD, של אירופה, ושם התחיל הכל. ושם הכל התחיל. אתה רואה איך שאימפריות קורסות, זה אולי לאט, זה 2000 שנה, וזה total loss. כל התרבות, המוזיקה, הספרות, המדע, הכל התחיל שם, מתחת לאקרופוליס, בשוק הזה. כשאתם מטיילים שם היום, קשה לדמיין את זה בכלל. אבל מה שהיה קורה באמת, וזה בדיוק כמו שאת אומרת, אלה היו שיחות חיות, שסוקרטס היה מסתובב שם ברחוב, ומבלבל את המוח לאנשים, ואז הם גם הרגו אותו בסוף, כי נמאס להם שהוא שאל, ואחרי זה שאפלטון הקים את האקדמיה, ביער אקדמוס, בגלל זה אנחנו כולנו לומדים באקדמיה היום, אז שם גם כן, והדיאלוגים שאחרי זה הופיעו פה מאחוריי בספרייה, בכל הדרכים שלהם, אז הדיאלוגים האלה היו גם כשיחות חיות שעסקו בחיים. מה שמעניין זה, כשאנחנו אומרים שיחות חיות, למדו אותם כמו שלומדים תורה שבעל פה כטקסט מת. אני רוצה רגע להגיד משהו על המתודה. היה דיון מאוד ממקום אחר קצת. האם אני יכול לקחת טקסט שהיה פעם שיחה, כמו לקחת נגיד טקסט של הצגת תיאטרון, וללמוד אותו, אני יכול ללמוד אותו כטקסט ספרותי, אני יכולה להמחיז אותו ולהחיות אותו. להמחיז אותו ולהחיות אותו היה סוג של ברירת מחדל, כי כל כך הרבה אנשים התעניינו במה שקרה, וזה אולץ להגיע לידי. אני חושבת שנדמה לי שאת השיחות של אפלטון וכך הלאה יותר קראו כפילוסופיה, לאט לאט זה הסתדר כפילוסופיה סדורה, כלומר, הייתה מוטיבציה להפוך את זה לדלות עיקר מתאפל, נגיד אם הוא גרד בראש, זה לא היה כתוב שם. וכאן אם המורה גרד בראש, זה נשאר... אז לא, לא, בדיאלוגים האפלטונים, תראי, יש גירודים בראש. אוקיי, יש גירודים בראש. כן, כן, לא, לא. יש שם תיאור אפילו, יש שם תיאורים מאוד פלסטיים, אפילו שסוקרטיס יושב שם בתא הכלא, וממתין לחוס התרעלה, וכל החברים יושבים שם, אז יש שם תיאורים של הבכי, ואיך שהרגליים רועדות, ויש שם תיאורים של טלנובל הטורקית. אז יש שם אפילו... רק רציתי לומר את הקונטקסט. בסדר. צריך לזכור את זה, כי ערכם הוא בזה, זה לא הערת שוליים. אבל למה, מה שעניין אותי, למה את חושבת שיש איזשהו, פחות, יש לנו פחות יכולת לחיות ולהיכנס לדיאלוגים הקצרצרים האלו, לסיפורים האלה, כשאנחנו קוראים אותם במרחק השנים, ואנחנו לא היינו נוכחים שם, אני חושב שזה האפקט הוא אותו אפקט. אני אתן לך אנקדוטה, ואולי תקלקל במשהו כהרגלי את הסיפור שאנחנו הולכים לקרוא עכשיו. שניים הלכו בגן, המורה והתלמיד, והתלמיד שואל את המורה, תאמר לי דבר מה על האמת. אוקיי? זה דיאלוג סוקרטי קלאסי, תגיד לי מה, דבר משהו על האמת. הם שניהם מהלכים בגן, והמורה מצביע ואומר, עץ האלון. והתלמיד נאור, עיניו נפקחו והוא מבין, זה כל הסיפור. עכשיו, לימים, כשנכנס הסיפור הזה, שאני רואה על פניך שאינך מבין אותו, כשהסיפור הזה נכנס לקובץ, וישבו שם בכיתה, ומישהו שאל, המורה שאל, כשזה כבר כתוב, מהי האמת? אז מישהו הצביע ואמר, עץ האלון שבגן, הוא לא הבין דבר. מדוע? לטעות הזאת לא הייתי עושה. כן, אבל צריך להבין לכן מה זה נקרא טקסט פרפורמטיבי. כשהם שניהם הלכו בגן, מה שהם ראו לפניהם היה האלון הספציפי הזה. ובא המורה ואמר, מה אתה חושב על האמת, על האמת, בהי הידיעה וכך הלאה. תסתכל מה לפניך, כמו בסיפור מקל הנדודים. וכשהוא מצביע על האלון שבגן, הוא אומר, תביט למה שיש לפני עיניך, הוא ראה את זה כי אלה החיים במלואם, וזוהי האמת, ותפתח את עיניך לראות את הדבר הזה, ואותו תלמיד ספציפי שמהלך עם המורה הספציפי ביום הספציפי, מתעורר ומבין, אבל ברגע שלוקחים את הסיפור הזה, ומעלים אותו על הכתב, ומביאים אותו בפני תלמידים 50 או 100 שנים לאחר מכן, התשובה לכאורה היא האלון שבגן, אבל זאת לא התשובה, המעשה הוא התשובה, ולא התשובה של האלון שבגן. לכן יש כאן... ברור, זה כמו ההבדלים, למה אומרים שבין artificial intelligence, בין בינה מלאכותית, שיכולה ללמוד שפה, אבל היא לא יכולה ללמוד את הקונטקסט. בדיוק. בגלל זה למחשבים יהיה בעיה להבין אפילו משפטים הכי פשוטים שיש, שילד בן 3 מבין בגלל הקונטקסט השונה. כן,
אז בואי באמת... רק לשים את זה כאן ולהזכיר שוב שזה לא נועד לקורא, אלא נועד למתרגל. זה לא טקסט של... אם אנחנו בא, אבל מבחינה היסטורית, אני באמת רוצה להבין, אז לגבי הדיאלוגים הסוקרטיים של רבה, אנחנו יודעים בדיוק איפה הם היו, היה בית, קוראו לו אקדמיה, אנחנו מכירים את הנפשות הפועלות, הם חיו, יש עדויות אחרות עליהם אותה תקופה, אבל פה יש לנו כל מיני נזירים אנונימי וכל מיני חכמים שאף אחד לא... איך אפשר לעשות איזשהו... עוד פעם, איזשהו... כן, זה לא הנושא שלנו עכשיו, אבל זה נאסף בכמה גלים, זה נגיד בעיקר בסין או ביפן, זה נאסף לכדי... מה שקרה זה שהרבה מאוד נזירים הגיעו להרבה מאוד מנזרים, ומה שהיה פעם האחד על אחד שבהם נעשו השיחות הללו, אי אפשר כבר היה להכיל את זה, אז הם סוג של קיבצו את החוכמה הזאת והפכו את זה לטקסטבוקים. ויש כמה קבצים כאלה של טקסטבוקים שכל אחד מכיל מאות שיחות מהסוג הזה, ויש לזה גם תיארוך וכך הלאה, אבל זה לא, שוב, האפלטון והסוקרטס. מורים שונים שכן, אפשר לקרוא את ההיסטוריה של הדבר. מבחינה כרונולוגית, הקטעים האלה שבשיחות מטורפות של יעקב רז, את יכולה לתקום את המאות? בגס מאוד גדול, אני חושבת מהמאה העשירית ואילך לספירה, עד המאה ה-18, שם היה סי מאוד גדול. לפני הספירה, המאה העשירית לפני הספירה. לא, אחרי הספירה. המאה העשירית אחרי הספירה? כן. אני חושבת שאם אני זוכרת נכון, ה-C היה באמת במאה ה-18, אבל אפשר לדייק את זה ולחפש. אני חשבתי שאנחנו מדברים על טקסטים הרבה יותר עתיקים. לא, זה... כי ההוראה של הבודה, נגיד הבודה עצמו לא לימד, יש אפילו אומרים שהוא לא ידע קרוא וכתוב, שוחחו את השיחות שלו, וזה עלה לכתב מאות שנים לאחר מותו. אבל השיחות הללו היו שיחות, יש להם אופי אחר, רפיטטיבי, חוזר על עצמו שוב ושוב, אחר כך חיפשו דרכים, ככל שזה התרחק מהמקור, דרכים יצירתיות במובן של הפדגוגיה, לנער שם את הצורך להידבק לדברים המקוריים, וחיפשו לגשת את זה בצורה יצירתית, לכן אפשר לראות את זה מאוד בהקשר של באמת מדעי הפרפורמנס, פילוסופיה פרפורמטיבית, יותר מאשר חזרה, וזה דבר נורא יפה, כי זה אופן שבו פילוסופיה מרעננת את עצמה, והיא לא הופכת להיות משהו מת. אני חושבת שהיום זה חסר לנו, הדבר הזה. חסר, אנחנו לומדים היום קצת כמו באקדמיה, גם איך שהם למדו. ואין לנו את הדבר הזה, באמת יצירה מיוחדת, אני חושבת שהיא לא נמצאת בשום תרבות אחרת, חוץ מהעולם של הזן, ולכן זה גם סיפור, זה לא מובן ולא ברור. ובשביל זה עד פה, כדי לתת לנו את ה... לתווך לנו, אז זה הטקסט שקראנו פעם, אז זהו, זה הטקסט שאנחנו נקרא היום, סוד הזן, נכון? כן. אגב, מה פירוש המילה זן בתרגום מילולי? זה בא מהמילה הסינית צ'אן, שזה תרגום של דיאנה בשפה ההודית, שזה בעצם סוג של אפשר להגיד מדיטציה או הקשבה, הצ'אנה, זה פשוט קיצור, תמיד ביפנית מקצרים כל דבר. אז אפשר לקרוא לזה מדיטציה, וצריך להגיד שזה הזרם הסיני-יפני של הבודיזם, הבודיזם הוא בין 2500 שנה, יש לו זרם סין-יפני שהוא מאוחר יותר, במאות השישית ואילך לספירה, בנדודים של הזן מהודו דרומה וצפונה, אבל זה כבר עניין לספירה. אוקיי, את זה תמצאו גם בוויקיפדיה. נזיר שאל את המורה, מהו סוד הזן? הוא כנראה לא היה בשיחות הקודמות שלנו, שעדיין חושב שיש סוד אחד. איני מסתיר ממך דבר, איני מבין, המורה הוליך את השואל אל היער, פרחי הבר היו בפריחתם והפיצו ריח טוב, האם אתה מריח את לכרוח הפרחים? כן, אתה רואה, איני מסתיר ממך דבר. טוב, זה על פניו, להבדיל מהטקסט שעשינו שבוע שעבר, ש... הניגמטיות שלו יותר פה לכאורה, ואני אומר לכאורה,
פשוט גם כן הנזיר שאל את המורה מה סוד הזן, והמורה אומר לו, אתה לא צריך ללמוד שום דבר, לא ממני ולא מהעולם, אני לא מסתיר ממך שום דבר, כל מה שאתה צריך להיות זה פשוט לפתוח את החושים ואת התודעה ולהיות במקום, והנה אתה מריח את הפרחים, הסימן שאתה כאן, בהמשך למקל הנדודים מפעם שעברה, שהמורה לא ידע, לא זכר איפה הוא שם אותו, אז פה אם אתה מריח את הפרחים, סימן שאתה כאן, הוא בא לציון גואל, ואיני מסתיר לך דבר. כן, כן, קודם כל אני חושבת שיותר קל, קל לנו היום, אחרי שבשבוע שעבר דיברנו על מקל הנדודים. כן, אני מרגיש שהשריר שלי, אני מרגיש כמו בשיעור של בשחייה, וכבר אני נושב יותר טוב. נכון, זה מרגיש יותר טוב, אבל כן, אנחנו, אם אתה זוכר, אז דיברנו על, דיברת על רגעים גבוהים ורגעים נמוכים, רגעים... שכל הרגעים בחיים אותו דבר, שהם רגעים הרי גורל, כי לכל רגע הרי גורל היה רגע שאנחנו לא זוכרים, אז שבלעדיו לרגע הרי גורל לא היה. מה שעשה המורה, הוא פירק את הרגע הגורלי לרגע הנוכחי, והוא עשה מזה את אותם חומרים בעצם, והוא יפנה בסיפור ההוא את תשומת הלב של התלמיד אל הרגע הזה. עכשיו כאן בא התלמיד, וזה סוג של וריאציה על אותו נושא, לכן אתה רואה שזה לא טקסטים יחידנים, אלא טקסטים שהם באמת דיאלוגים מזדמנים בין סיטואציה לימודית. הוא שואל אותו מה הסוד הזה. אני לא יודעת לומר לך איך המילה הזאת במקור, כי אני לא מכירה את זה במקור, אבל יש כאן הנחה שהזן הוא סודי. כלומר, אם שמה הייתה הנחה שיש איזו תורה נסתרת שצריך לחקור בארצות אחרות ולנדוד בסיפור הקודם, יש כאן סוד. לא יכול להיות שהמהות העמוקה של הדברים היא גלויה. כן? אנחנו יודעים, וזה יכול אולי לשלוח אותנו לחשוב בכלל השאלה של המטאפיזיקה. האם יכולה להיות תורה פילוסופית שאין לה מטאפיזיקה? הוא בעצם אומר, יש כאן משהו שאני לא רואה, שהוא נסתר מעיניי, האם אני לא רואה אותו, או האם זה לא גלוי לכל אדם, איפה נמצא פה סוד, מהי תורת הסוד, אתה יודע, ביהדות, סוד היא מושג, יש כמו הנחת עבודה, שהסוד הוא סוד, שהזן הוא סודי. פה גם רק בסוגריים, המילה מטאפיזיקה, היא מילה מאוד מערבית, שהיא בעצם אולי המקבילה המערבית לסוד, והפירוש של המילה המטאפיזיקה בפילוסופיה שלנו זה, מטה זה מעבר, מחעל, מחוץ, לפיזיקה שזה הפיזיס והחומר, כלומר, שאת אומרת, בצדק, והפילוסופים אומרים, הבנת העולם, החומר לכשעצמו, לא מספיקה להבנת העולם, אנחנו צריכים להבין מטאפיזיקה, מה שיש מחוץ לעולם, צריכים להתבונן בעולם מבחוץ כדי להבין אותו כמו שהוא, ופה בעצם הנזיר, זה, בצדק הוא אלו של שאלה מטאפיזית, הוא אומר, בפיזיקה אני לא רואה הכל, אז אני רוצה לדעת ממך, הוא אומר מהמורה, מה הסוד, מה המטאפיזיקה שמאחורי הדברים הגלויים לעין, נכון? כאן, כאן כבר, אני חושבת, אנחנו משוחחים ומנסים לפתוח את זה, כשהתלמיד מניח את השאלה הזאת, המורה יכול להראות לו ולהגיד לו מה הסוד, אבל אני חושבת שמורה טוב, שוב, צריך ללכת אל נקודות ההנחה, נקודות המוצא של התודעה של התלמיד. מה בעצם מחזיק התלמיד בתודעתו? את העובדה שהמורה יודע איזה סוד, שיש איזה סוד, ושעכשיו הוא צריך למצוא את הסוד. תחשוב רגע אחד על הדבר הזה כנקודת המוצא של תודעת התלמיד. אני עכשיו חייב לגלות דבר מה. כן? זה עמדה מאוד חמדנית, מאוד חקרנית, לעולם לא ידע, כן? עצם הנקודת המוצא הזה, תסתכל רגע אחד שוב, לא על מה שהוא שואל, אלא על העמדה של השואל. אתה יכול לראות את זה? כשאני שואלת אותך, אירי, מה הסוד שלך? אני מניחה שאתה... את יוצאת מנקודת הנחה שיש דבר כזה, ואת רוצה לדעת אותו. ואתה יודע אותו, ואני לא יודעת אותו, הוא קיים בעולם, פתאום יש בינינו פער, והמורה יכול... לסוקרטס היה משהו מאוד זני לומר על זה, באחד הדיאלוגים הוא אומר, אחת הבעיות שלנו בחיפוש אחרי הסוד או האמת, זה שאם אנחנו לא מכירים אותם, איך נזהה אותם בכלל שנפגוש אותם? כלומר,
איך אני יכול לזהות משהו שאני לא יודע מהו? וכאן הוא הולך למקום אחר, אני חושבת, כי הוא רוצה לומר שעצם המחשבה שיש סוד, היא כשלעצמה, דורשת פירוק. כי כשאתה חושב שיש סוד, אתה מתחיל ליצור מערכת של מפות סודיות בעולם, וכל מיני דברים מהסוג הזה. זה נהדר, אז זה בדיוק מחזיר אותי, רק רגע עוד פעם לשיחה הקודמת שלנו, הנחת היסוד הזאת, האקסיומה שיש לנו, אגב, זה הנחת היסוד של כל המדע המודרני, שיש הסבר, מה זה סוד? שיש פטנט, יש משוואה, יש פתרון לכל דבר, צריך לחקור, לפתוח, ולהבין איך זה עובד, כמו קרבואטור של מכונית, ואז נבין את זה. ופה בעצם המורה, ובעצם אני חושב, הזן בא ולהגיד לנו, אין פטנט. אתה צריך, כדי לראות את הסוד, אתה כל הזמן צריך לראות, אתה בעצם צריך לראות את עצמך. לראות את עצמך, ואז אתה תבין מה שיש להבין, כי אין פה איזשהו סוד שמישהו יודע אותו, ואפשר לחפש מפתח. אין מפתח. יש פה כמה דברים, אני לא יודעת כמה הסיפור הזה הולך לשם, אבל נגיד אנחנו יכולים כאנשי מערב ללכת לשם, האם יש סוד בזן, האם יש סוד בעולם, האם יש סוד למורה? כלומר, יש פה כמה רבדים של סוד, כן? איך אנחנו חיים במציאות שיש בה סודות, אם העולם מסתיר ממני משהו? והתשובות, שלוש התשובות לשאלות ששאלת, זה לא, לא ולא. אין סוד לעולם, אין סוד למורה, כאילו אין סוד אחד, זה בדיוק. הסוד היחידי הוא שאין סודות, ותזכור איפה אתה מניח את מקל הנדודים, ותריח את ניחוח הפרחים. נכון, ומה שאתה עושה עכשיו, כמורה זן מתלמד, בתשובה היפה שלך, אתה מתחיל לראות את ההבדל שבין לתת תשובה לבין לתת איזשהו מענה או אתגר לתלמיד. כי בעצם מה שאומר המורה לתלמיד, הוא אומר, אני לא מסתיר ממך דבר, והוא מתעקש, הוא אומר, לא, אני לא מבין, אני יודע שאתה מבין, אני יודע שיש לך סוד, תסביר לי. ואז תשים לב מה הוא עושה המורה, הוא לא מסביר לו עוד פעם, הוא עושה איתו משהו. וזאת הפרובוקציה, יש תמיד את האקטינג, תמיד את הפעולה. הוא לוקח אותו ביד, הוא לוקח אותו אל היער, הוא לוקח אותו אל הפרחים, הם מפיצים ריח, והוא שואל אותו, אתה מריח את זה? כלומר, הוא מנחיח את החוויה, שוב, כמו במקל הנדודים, הוא עושה תהליך של הצבעה, המורה תפקידו להורות. כמו שאומרים הרבה פעמים סיפורי הזן, כשהאצבע של המורה אומר, תסתכל, אתה רואה את הירח, אירי? והתלמיד מסתכל על האצבע, הוא אומר, האצבע שלי לא הדבר, הירח. הוא לוקח אותו כדי שהוא יהיה בחושים בתוך העולם, והוא יריח היטב את הדברים, והתלמיד מריח את הפרחים. עכשיו הוא אומר לו, הנה, אני לא מסתיר ממך דבר. כלומר, אם אתה מריח, השאלה יכולה להיות, האם הניחוח של הפרחים זה הסוד? כן? האם הניחוח של הפרחים זה הסוד? או עצם ההערכה שאני מריח, אני אחד עם הדברים. ואז אין סוד. מה זה סוד? אין פער. הוא היה חובה את העמידה לשאול אותו, האם אתה שומע את ציוץ הציפורים? נכון. אבל הוא לא עשה את זה כאילו, כי אין ציפורים. הוא הלך והנחיח אצלו, הוא אומר, הוא יכול היה להגיד לו, תגיד, אם אני אתן לך פה עכשיו ריח, אתה תריח, אז הוא אומר, זה כמו להגיד שאין לי סוד. אין כמו, אין מטאפורה. הוא עושה איתו משהו, שהוא ברגע הזה עושה מעשה שיש בו ביצוע, אין? הוא מביא אותו לרגע האמת, מוחץ אותו שם מול הזה, והוא אומר, הנה, אתה רואה, זה העולם. כשאתה בזה, מה הסוד? מה אתה חושב שאני יודע יותר ממך? תהיה אחד עם הדברים ותהיה מחובר לכל מה שיש וכך הלאה וכך הלאה. הפוקוס עובר מאינפורמציה לחוויה. והתפקיד של המורה, כמו שאמרתי גם בפעם שעברה, התפקיד של המורה זה להצביע על הכשלים שבהם תפוס התלמיד בתודעתו שלו, והוא צריך להצביע עליהם ולהצביע עליהם כחוויה עירה, לא כאיזושהי עוד סוג של אינפורמציה. אני חושבת שבמובן הזה הסיפור יכול כמו לעבור מדו מימד לתלת מימד, אתה יכול להריח את הפרחים היפים שהנחת כאן, אולי זה עושה יותר היגיון, אולי לא, אני לא יודעת.
יש משהו, אני חושב ש... אני גדלתי בשכונה לא כל כך טובה, וחכמי זן כאלה היו חוטפים מכות רצח מהילדים בשכונה שלי. זה בדיוק האנשים שכאילו הניסיון הזני הזה לגמול את התודעה שלנו, מהרצון להגדיר, להבין, לשים מסמרות, לשים גבולות וחוקים, זה ניסיון הירואי ממש, כי כל התנאיה שלנו, תראה, זה כמו שילד, כשאת מראה לילד קטן ענן, לא משנה, גם אם הוא חסר צורה לחלוטין, הוא תמיד יהיה דומה למשהו. אנחנו כמו שאמרת, ואת אומרת, אין מטאפורות, אין כלום. כל החיים שלנו זה מטאפורות, ילד לא יכול לראות ענן בלי להגיד זה דומה לפיל או לקופסת שימורים. אבל זה... שים לקטן, הוא לא אומר לך, הריח של הפרחים זה כמו הסוד. כן, הוא אומר, זה לא זה, הנה הסוד, אני אגלה לך מהו, אין סוד. הוא מכריח אותך, דרך אגב, אפרופו השכונה הקשה, אני חושב שזה מבחני גנגסטרים, לא נורמליים, כי הוא לא קונה בולשיט, אל תמרח אותי, הולך ישר לעניין. אבל אנשים רוצים תשובות, זה בדיוק העניין, אנשים, אני חושב בגלל זה, הזן, ונחלת חלקם, המערכת ההפעלה הזנית, באמת הוויתור המוחלט על ידיעות ועל ההתמסרות לכאן ולעכשיו, זה משהו שהוא גדול על רוב בני אדם. כלומר, אני חושב שאם אנחנו ננסה, לכאורה הרי, באמת זה ברור שחוץ מלהריח את הפרחים, אין לנו באמת עוד הרבה, אני אגיד לך, אני אגיד לך שני דברים. אחד, סוקרטס הוא לא יותר גדול, בהמון מובנים הוא מאתגר ואפילו מרחיק. דבר שני, כל אחד מאיתנו מכיר את החוויה הזאת, כשהוא למשל נמצא בחוויה פיזית מאוד, שאתה נבהל למשל, אתה נבהל, אתה אחד עם הבהלה, אתה לא עושה לזה פילוסופיה. יש איזה משהו של אחדות העושה והמעשה. כי אתה מכניס, אתה נכנס למים קרים, אתה מרגיש את זה בכל הגוף. יש, כשאתה אחד עם הדבר, זה הסוד שאליו מכוון הטקסט הזה. ובתור טקסט מצומצם, קטן, לא מעניין, לא, אין בו מילים נשגבות, הוא לא דורש פרשנויות וכך הלאה, יש הרבה שנכתב עליו. אבל כל כולו, דווקא משום הדקות הזאת, זה אומר, כמו, ואחר כך באים הסתירות של מורה הזן, והדלי מים שהוא שופך לך על הראש, הוא אומר, תתעורר, ב-so many words, וכל כך הרבה דרכים. זה לא שיש לי סוד, ואני, על ידי זה שאני שופך עליך מים, אני מגלה לך את הסוד. אז אני אומר לך, תתעורר מההבל שבו אתה נמצא, ושוב, אם זה יכול לקרות בדבר כזה, לפעמים זה קורה לנו מהמכות של החיים. לפעמים הסתירות האלה, אתה אומר, במה אתה מתעסק? תסתכל על מה פורח לך בחיים וכך הלאה, זה כבר קצת דיבור מטאפורי, אבל בכל אופן, זה ניעורים, מדובר במערכת של ניעורים, וזה היופי של הסיפורים, ובהחלט אתה צודק, הם לא מובנים, הם לא מותאמים לכל אחד, הם קשים גם היום לעיכול, אבל אני חושבת שהם חשובים שנבין, שיש עוד דרך אל התודעה שלנו, זה על ידי הדרך הזאת שניעור. כי אנחנו מאוד אוהבים ללכת שווי אחרי סיפורי התודעה, ואחרי מנעמיה ופיתוליה וכך הלאה, אבל זה רק עוד ועוד מפתל אותנו בתוך הדברים. זה הבעיה של באמת של אנשים שבאים לפרובוקציות הזניות האלה, מהעולם המערבי הקפיטליסטי, מהעולם הבינארי שלנו, זה שהם מצפים למצוא בקטעים האלה, איזושהי חוכמה, איזושהי חוכמה, שכאילו, אתה יודע, איזה משהו, תן לי טיפ, כמו שתמיד אומרים לי בהרצאות, תן לי טיפים להיות מאושר. אז אנחנו באים, תמיד אני אומר לאנשים, אני נורא מאכזב אנשים תמיד, אני אומר להם, אין לי טיפים, כי לאף אחד אין טיפים. וטיפים אולי יש לפשטידות, אבל לא לחיים. ופה, הפסינציה שיש לעולם המערבי מאזן, זה שהנה, אולי הם הבינו משהו שאנחנו לא הבנו, אבל אז שאנחנו באים אליהם ולחפש פתרון, הם אומרים לנו, אתם
אתם לא הבנתם שאין פתרון. זה מה שאתם לא הבנתם. אני לא זוכר מי כתב על המצבה שלו, זה היה פרוסט או ג'ויס שכתוב לו על המצבה, האם יש מישהו שמבין? אז אחד מהם כתב על המצבה, והתשובה היא שלא. אבל אנחנו לא יכולים להיגמל מהרצון הזה, באמת לדעת יותר מניחוח הפרחים ומציאות הציפורים. מה שהוא רוצה להגיד, ואולי בכך נסיים להפעם, שניחוח הפרחים איננו משל החיים, אלא כשאתה מבין את ניחוח הפרחים, אתה יודע את סוד החיים, והסוד הוא שאין סוד כלל. והוא היה באותה מידה, אם הם לא היו הולכים ביער, והם היו מטיילים בסמטאות העיר העתיקה בירושלים, אז הוא אמר לו, אם אתה מריח את ריח המאפיות, ואולי גם השירותים הציבוריים. ולכן שזה חזר להיות אחר כך האלון שבגן, וזה נכנס בתור קובץ, והתחילו לצטט את האמת כאלון שבגן, זה חוכה והתלולה, כי זה נפל בשבי של הדברים עצמם. אבל זה יפה לראות את המהלך הזה, גם אנשי הזן לא פטורים מאותו דבר שמזהירים עליו, וגם אנחנו, כשאנחנו מפרקים את הדבר הזה, אם הייתה משטרת זן, בטח היינו אני נכנסת לכלא. כן, נכון, בדיוק. זה תמיד. נכון. זה הפרדוקס שאנחנו כלואים בו, בלדבר עם המילים שלנו על החיים, שלא סובלות את המילים האלה, אבל מה נעשה? גם מורי הזן עצמם לא סבלו לו את המילים האלה, ולמזלנו הרב הם השאירו משהו מתוך החותמים האלה בכתיבה, כי אחרת לא היינו יודעים מזה. ואנחנו יכולים להמשיך ולענות את נפשותינו, להמשיך גם אחרי פסח, להמשיך ולענות את נפשותינו בי הידיעה. אז עד העונג הבא, כהרגלנו. תודה רבה, ירי. תודה לך, יקר. ביי ביי.